שולחן ערוך בסימן תף צד ג' מביא שביום למד ג' בעומר מרבין בשמחה. למה? משום שפסקו מלמות. תלמידי רבי עקיבא, 24,000 תלמידים, ביום ל"ג בעומר פסקו מלמות, אז אנחנו מרבין קצת בשמחה. שואל שם במקום הפרי חדש, איזה שמחה יש פה? והרי 24,000 תלמידים נפטרו, וזהו, לא היה כבר מי שיפטר עוד מן העולם. מה השמחה הגדולה פה? אומר האחידה הקדוש, השמחה הגדולה שרבי עקיבא, אחרי טרגדיה כל כך נוראה, הוא לא הרים ידיים ואמר, זהו, אני נכשלתי בתפקידי, הלכו 24,000 תלמידים, כנראה שזה לא הייעוד שלי, כנראה שזה לא בשבילי, כל מיני מילים כאלה ואחרות, והיה חס ושלום מתייאש והולך, ולא היה מי שימשיך ויעשה לנו את השס הגדול שלנו, אלא הוא הלך עם כל הכוחות לרבותינו שבדרום, והעמיד 5 תלמידים שמהם יצא כל השס. זה השמחה. ככה אומר החידה. לכאורה, אנחנו היום, ביום ל"ג בעומר, במה אנחנו שמחים? תשאל כל ילד קטן, תשאל כל אחד מעם ישראל, היום לצערנו, בגלל המצב, לא זכינו לעלות לקברו של הרשב"י, אבל כולנו יודעים שביום למד ג' בעומר, זה יום הפטירה של הרשב"י, ואנחנו שמחים? הילולה של רשב"י. מרן, בסימן תף קוף פי, מביא שביום שנפטר בו צדיק, זה יום שראוי לעשות בו צום. שם מרן מביא את העניין, את הפטירה של אהרון הכהן, משה רבנו, זין באדר, כולנו יודעים שיש הרבה שמקבלים על עצמם יום צום ביום הזה. לכאורה, מה שונה רשב"י, שביום ההילולה שלו כל עם ישראל שמחים ושרים ומדליקים מנדורות להילולת משה רבנו, שאנשים, ומרן כותב שכדאי לצום בו ביום, מרים הנביאה, אהרון הכהן וכו'. מה שונה רשב"י? האור החיים הקדוש מביא שמשה רבנו עלה למרום 40 יום ו-40 לילה. אומר האור החיים הקדוש שכל 10 ימים משה רבנו למד חלק מהפרדס. אנחנו יודעים שיש לנו חלק פרדס, פשט, רמז, דרש, סוד. כל 10 ימים משה רבנו למד במרום חלק מהתורה שלנו. 10 ימים, פשט, רמז, דרש וסוד. הסוד זה החלק של רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו יודעים שמשה רבנו נפטר, נשכחו כ-3,000 מלאכות שמשה רבנו העביר לעם ישראל. והיה צער גדול. על זה הייתה הצער שנשכח תורה מישראל. עכשיו שאנחנו אבלים בימי ספירת העומר על 24,000 תלמידי רבי עקיבא, על מה אנחנו אבלים? על חוסר התורה שיש לנו. על התורה שהפסדנו. על השס שבנוי מ-98 תנאים שיכולת להיות לנו שס עם 24,000 תלמידים. על זה אנחנו מצטערים, על זה אנחנו אבלים. ולכן ביום הצדיק, משה רבנו, שאר הצדיקים שנפטרו, אנחנו אבלים, כי אם היו חיים, יכלו להביא לנו עוד תורה. מה שאין כן, ביום פטירתו של הרשב"י הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו שמחים שבו ביום נתגלה הסודות התורה, שזה החלק של הסוד שבתורה, הזוהר הקדוש שהוא חיבר, זה השמחה הגדולה שבפטירה שלו התגלה סודות התורה. לכן הרשב"י שונה משאר הצדיקים, שבהילולה שלו אנחנו שמחים ומדליקים מדורות להראות את האור הגדול של הרשב"י שהביא לנו לעולם בזכותו.